סוכרת היא מחלה נפוצה מאוד הקשורה לתהליך חילוף החומרים בגופנו ומתאפיינת בריכוז גבוה של סוכר כתוצאה מבעיה כלשהי בתגובה וביכולת הייצור של הורמון האינסולין או בקליטתו בגוף. המחלה עלולה לגרום לסיבוכים בריאותיים קשים ולמחלות נלוות, אך ניתן לצמצם את פגיעתה עם אימוץ אורח חיים בריא. על המחלה וגורמיה בסרטון הבא. מחלת הסוכרת נפוצה מאוד, והיא מאופיינת בליקוי בחילוף החומרים בגוף. המאפיין העיקרי של המחלה היא ריכוז גבוה של סוכר בדם, וממנו באמת מגיע שמה. בעשרות השנים האחרונות אנחנו רואים שסוכרת הופכת ממש למגפה. ברחבי העולם יש כ-250 מיליון איש חולים בסוכרת, ואם המגמה הזו תמשיך, אנחנו צפויים להכפלה של מספר החולים תוך פחות מ-30 שנה. סוכר הוא חומר חיוני מאוד בגוף, הוא בעצם מטבע האנרגיה של הגוף, והאנרגיה הזו צריכה להגיע לתוך התאים. מי שמכניס את הסוכר לתוך התאים הוא הורמון שנקרא אינסולין. הוא בעצם פותח את הדלת של התא ומאפשר לסוכר להיכנס פנימה ושומר על המאזן של האנרגיה בתוך הגוף. רמות הסוכר בדם צריכות להיות בערך מאוד קבוע. כאשר ערך תקין הוא סוכר עד ל-100 מיליגרם לדציליטר. כאשר ערך הסוכר בדם עולה מעל 126, אנחנו כבר מדברים על סוכרת. נהוג למדוד את זה פעמיים, ובשתי מדידות עוקבות עם ערך הסוכר מעל 126, האדם מוגדר כלוקה בסוכרת. ישנם שני סוגים של סוכרת. הסוג הראשון נקרא בלשון העם גם סוכרת נעורים, וזו קבוצת האוכלוסייה העיקרית שלוקה בה. בסוכרת סוג אחד, מה שקורה זה שמערכת החיסון של הגוף מתבלבלת ותוקפת את התאים שמייצרים אינסולין. כתוצאה מכך התאים מתים וחלה ירידה ניכרת ביכולת הגוף להפריש אינסולין. חוסר האינסולין המספיק בדם גורם לעלייה ברמת הסוכר והנזק שנגרם לגוף כתוצאה מכך. החולים האלה צריכים לקבל אינסולין על מנת להבטיח את החיים שלהם. הסוכרת השנייה, שהיא הסוכרת השכיחה ביותר ובה לוקים כ-90% מכלל חולי הסוכרת, בסוכרת סוג 2, חוסר היכולת של הגוף לספק את הכמויות הגבוהות שהגוף זקוק על מנת לטפל בכמויות האנרגיה שלו, גורם לכך שרמות הסוכר עולות. ורמות סוכר שהן עולות גורמות לאט לאט לשימה של כלי דם, כל כלי הדם בגוף הקטנים והגדולים. כלי הדם שנסתמים בגוף לא מאפשרים למזון וחמצן להגיע לאיברים החיוניים, וכתוצאה מכך נגרם נזק קשה. הגורם העיקרי לפגיעה בסוכרת סוג 2 הוא אורך חיים שאינו בריא. עלייה באכילה, עלייה במשקל וחוסר פעילות גופנית. כל הדברים האלה תורמים מאוד להתפתחות המגפה של הסוכרת. חשוב לדעת שבשנים הראשונות המחלה הזו יכולה להיות שקטה, כלומר ללא שום סימנים חיצוניים, והחולה בה לא יודע ולא מודע לזה שהוא חולה. ולכן נדרשת בדיקה ומעקב צמוד. חשוב להיות מודעים לחשיבות העצומה של אורך החיים על התפתחות של סוכרת, וחשוב להיות מודעים מאידך לאיום הגדול של סוכרת על איכות החיים שלנו.